איך התפתח בעזה מפלצת כזאת כמו החמאס, שהם בגודל של כל דאעש שהיה פרוס על כל המזרח התיכון. לדבר גם על האקטואליה ועל המלחמה ומה קורה עכשיו ולאן כל העסק הזה הולך ומה יהיה בתקופה הקרובה, וגם לתת לכם איזשהו צא כיוון על השאלה הגדולה מכולם, השאלה שבעצם מעסיקה את הביטחוניסטים, השאלה כיצד נבטיח את ביטחון ישראל לדורות. מה צריך כדי שמדינת ישראל והעם היהודי יהיו בטוחים לדורות רבים מאוד מאוד. אתם יודעים, זה מדהים שבשביל אומה שגורשה כל כך הרבה פעמים מהארץ שלה, אשורים, בבלים, רומאים, מוסלמים, 2000 שנות גלות, מה לא עברנו? זרקו אותנו ממקום למקום, פוגרומים, אינקוויזיציות, בשיא של כל הדבר הזה, השואה, שליש מהעם שלנו הושמד בתאי גזים, ואנחנו בדרך ניסית הקמנו עוד פעם מדינה, ומשהו הקמנו אותה, אין סוף מלחמות ומבצעים, ושאלה אחת יחידה, שכל אחד מאיתנו, אם מעירים אותנו ב4 בבוקר, שואלים אותנו, אנחנו צריכים לדעת לענות ככה, כיצד נבטיח את ביטחון ישראל לדורות? אין מכון אחד שחוקר את זה, אין ממשלה אחת שאי פעם ענתה את השאלה הזאת. איך זה יכול להיות? זה הדבר היחידי שחשוב, מה יותר חשוב מזה? הקיום שלנו. אז אנחנו הביטחוניסטים לקחנו על עצמנו לעסוק ולהקדיש את חיינו לזה. להבטחת ביטחון ישראל לדורות, לא רק לענות על השאלה הזאת, ודרך אגב, יכול להיות שבעוד 20, 25 שנה, 30 שנה, כל הזמן נצטרך לפתוח את התשובה ולבחון אותה עוד פעם ועוד פעם, כי המציאות היא דינמית ומשתנה. לא רק לענות על השאלה, גם להנחיל אותה, גם לדור הצעיר, גם לציבור הכללי, וגם למקבלי ההחלטות. גם בארץ וגם בעולם, זה אתגר מאוד גדול. לקחנו על עצמנו אתגר גדול, לעצב תודעה לאומית, וזה משהו שמעסיק אותנו בוקר, צהריים וערב. כמה מילים עליי, נולדתי בירושלים, אני בא ממשפחה דור 15 בירושלים, משפחה שלי, משפחה סמכתתית, ספרדית, גורשה מספרד, עברה דרך סלוניקי, ובתחילת המאה ה-17 הגיעה לארץ ישראל, ישר לעיר העתיקה לירושלים. משם ככל שהשכונות התפתחו, עברו לימין משה, עברו לנחלאות, עברו לרחוב הלל במרכז העיר, הלכו והתפשטו בירושלים. כל המשפחה שלי נולדה בירושלים, גם אני, אבל מגיל 0 עד גיל 18, בסך הכל הייתי 3 שנים בארץ. אבי שלחם בחטיבה ירושלמית כקצין במלחמת 6 הימים, כשהוא סיים את השירות הצבאי שלו, הוא הצטרף למשרד החוץ, ובגיל מאוד מאוד צעיר, בגיל 22, יצא לשליחות הראשונה שלו, ואז נולדתי, מגיל 0 אני בשליחויות, בממוצע כל 2.5, 3 עד גיל 18 עברתי מדינה, שפה, בית ספר, התחלנו באיטליה, עברנו לחוף השנהב, בגיל 5 דיברתי איטלקית, צרפתית ועברית, חזרנו לארץ לתקופה מסוימת, ויצאנו עוד פעם לשליחות, הפעם לדרום אמריקה, צ'ילה וארגנטינה. אני זוכר בגיל 7 אני נוחת בסנטיאגו 76, פינושה, משטר צבאי עם אבא שלי, אמא שלי עוד נשארה איזה חודש בארץ עם אחותי, ואבא שלי הוא אורקוליק, רצה להגיע לשגרירות כבר לחפיפה, ישנים לילה במלון, בבוקר הוא שם אותי על האוטו, מסיע אותי באנדים לבית ספר החדש שלי, בית ספר אמריקאי, ארץ דוברת ספרדית, מגיעים לבית ספר, מוריד אותי מהאוטו, אומר לי, אמיר, זה הבית ספר החדש שלך, שיהיה בהצלחה ונוסע. אני מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה, מתחיל לבכות, מה אני אמור לעשות? אני לא מדבר אנגלית, לא מדבר ספרדית, לא עזר לי כל שאר השפות, טראומה מטורפת לילד קטן. אבל אני חייב לומר שככל שנקפו השנים, המעבריות הזאת והמעבר מארץ לארץ, משפה לשפה, התרבות וזה, זה משהו שנכנס לדם שלי, והתחלתי מאוד מאוד לאהוב שינויים, ומאוד לאהוב חיים במרחבים שלי ודאות. וזה משהו שאנשים בדרך כלל לא אוהבים. ואני באי ודאות חי טוב. ואני חושב שזה מאוד השפיע אחרי זה גם על הקריירה הצבאית שלי, כי אתם יודעים, על עולם המלחמה אומרים, המלחמה היא ממלכת אי הוודאות. וכדי לפרוח במלחמות, אתה צריך לדעת לחיות במרחבים האלה, וזה העולם שלי. בגיל 13 חזרתי לארץ לבר מצווה, הספקתי ללמוד פה זין ח' באגרון, קריאת יובל וט' בבויר, ובסוף כיתה ט' אבא שלי אומר לי, אמיר, יוצאים עוד פעם לשליחות, סגרנו מעגל, חזרנו לרומא, ברומא שלחו אותי לתיכון בריטי,
בתיכון בריטי מי שמכיר זה כמו הארי פוטר. יש שם בתים, houses, והבתים האלה מתחרים אחד עם השני בכל סוג ספורט אפשרי, יש בבית תלמידים מזין עד י"ב, יש מערכת חניכה בין הבוגרים לצעירים, ואני מגיע יהודי, ישראלי, חדש לגמרי, היו כאלה שלמדו בבית ספר מכיתה א', אני מגיע בכיתה י', בי"א ממנים אותי להיות סגן ראש בית, ובי"ב הייתי ראש בית, האוס קפטן, וזה מאוד מאוד חריג, יהודים בבריטניה לא נהיים האוס קפטן, זה לא קורה, ובתור ילד לא חשבתי על זה יותר מדי, אז בסדר, אז עשו אותי האוס קפטן, אז מה? לא חשבתי על זה יותר מדי, הייתי בתוך כל הפעילות בתיכון, אבל שנים אחרי זה חשבתי על זה המון. אמרתי, תגידו, מה קרה פה? איך יכול להיות שישראלי, יהודי, חדש בבית ספר, באיזה תיכון בריטי, תוך שנתיים מתברק ככה בתוך הבית ספר. עכשיו, יכולתי לייחס את זה לעובדה שהייתי ספורטאי טוב, שהיה לי מנהיגות טבעית, אבל היה שם עוד משהו, ואני מציין את הסיפור הזה, כי הדבר הזה הוא חשוב. תראו, אני בא ממשפחה שורשית, אמנם היא לא משפחה דתית, אבל מלאת ציונות ויהדות, מלאת חיבור לאתוס שלנו כאומה, ובתור ילד כל זה היה בתוכי, כאילו כל ה-3,700 שנה שלנו ישבו בתוכי, מין תודעה לאומית כזאת מאוד מאוד מפותחת, וזה יקרין לכל עבר, ולמדתי שיעור מאוד מאוד חשוב שכל יהודי כדאי שילמד אותו, כשאתה מכבד את עצמך, מכבדים אותך, ואם אתה מתנכר לערכים שלך ולאתוס שלך ולאומה שלך ולהיסטוריה, אז יזלזלו בך. וזה נראה כאילו אמירה פשוטה ומובנת מאליה, אבל לא, מיליוני יהודים ברחבי העולם עושים בדיוק הפוך ממה שאמרתי. מתרחקים מהאתוס שלנו, מתרחקים מארץ ישראל וממדינת ישראל, מנסים להחביא את היהדות שלהם, ומה שהם מקבלים בתמורה, אנטישמיות אינסופית. ואנחנו צריכים להתעורר על עצמנו, ולחזור חזרה למי שאנחנו, לאתוס שלנו כאומה. כשאני עם התובנות האלה מסיים את ה-18 שנים הראשונות שלי, והמעניינות שעברתי, אני חוזר לארץ ב-87, מתגייס באוגוסט 87 להנדסה קרבית, גוש עציון, ישר לאינתיפאדה הראשונה. ואתם יודעים, עברתי הרבה מעברים בילדות שלי, אבל תסכימו אותי שלעבור בתיכון בריטי לאינתיפאדה, זה אירוע. ואני, אתם יודעים, אני מתחיל לנסות להבין מה קורה פה, מה זה הדבר הזה, מה זה הסכסוך הישראלי-פלסטיני הזה. מצד אחד אני כמו כל חייל, עסוק במעצרים, בפעילויות, זורקים עלינו אבנים. מצד שני אני באמת רגע מתנתק ומנסה להסתכל על זה מהצד ולהבין מה קורה פה. והדבר הזה מלווה אותי דרך תפקיד מפקד מחלקה, מפקד פלוגה, אחרי מפקד פלוגה משכנעים אותי לחתום תוכנית שירות, שולחים אותי ללימודים באוניברסיטת בר אילן, ותוך כדי לימודים קורה משהו שלא רק משנה את החיים של כולנו עד היום, גם משנה את השירות הצבאי שלי ומשפיע עליי וגם על התפיסות שלי, והדבר הזה קוראים אוסלו. אוסלו, 1993, אנחנו הולכים להסכם אוסלו, אני רוצה רק לומר שההסכם הזה הוא לא הגיע בוואקום, הכמיהה הזאת והעיסוק שלנו כמעט ברמה אובססיבית בלרצות לעשות הסכם שלום, הוא לא קורה בוואקום, הוא קורה בהקשר של תהליכים גלובליים מאוד מאוד משמעותיים שקורים באותה תקופה ומשפיעים עלינו, והדבר העיקרי שמשפיע זה הסיפור של נפילת ברית המועצות. תראו, בסוף 1945, כשמסתיימת מלחמת העולם השנייה, נשארות שתי מעצמות, ארצות הברית וברית המועצות, וארצות הברית שואלת עצמה, מה נעשה עם הברית המועצות, איך נתמודד איתם? ובשנת 46 ארצות הברית מפתחת אסטרטגיה מאוד מאוד סדורה, והיא קוראת לאסטרטגיה הזאת containment. בעברית, הכלה. קורא לכם המילה הזאת? כולנו נורא מתעצבנים מזה, נכון? מה זה הכלה? מכילים פה. חבר'ה, הכלה, שתדעו, הכלה זו אסטרטגיה רצינית. זו אסטרטגיה. מה עושה ארצות הברית? היא אומרת, אנחנו לא נילחם, לא רוצים מלחמה גדולה, לא רוצים להילחם ישירות מול ברית המועצות, כמו שישראל אמרה עד ה7 באוקטובר, אנחנו לא רוצים מלחמות גדולות, ארצות הברית אומרת, אנחנו נכיל אותם, אם הם ינסו להתפשט פה ושם, שם נטפל בזה. כמובן, קובה, קוריאה, מלחמת וייטנאם, בואו נגיד שהמלחמות האלה לארצות הברית זה כמו מבצע אצלנו, זה כמו צוק איתן או משהו כזה, כן, במושגים שלהם, של אימפריה.
אבל ארצות הברית עושה עוד משהו שגם אנחנו מחכים אותו אחרי זה, היא מתחילה מרוץ חימוש וחלל, והתפתחות טכנולוגית, היא אומרת, הרוסים אין סיכוי שיעמדו בקצב, ובאמת, תקשיבו, קורה דבר מדהים. מגיע סוף שנות ה-80, וברית המועצות קורסת, בלי שיראו עליה כדור אחד. תחשבו איזה הצלחה מסחררת לאסטרטגיה שקוראים לה הכלה. וברגע שברית המועצות קורסת, ארצות הברית נשארת מעצמה יחידה בעולם, דמוקרטיה, הקומוניזם נפל, ארצות הברית נשארה לבד ומדינה דמוקרטית, ואז סביב האירוע המכונן הזה, קם הוגה, סופר וכותב ספר שמשפיע עלינו עד היום. בספר הזה קוראים לו קץ ההיסטוריה. כתב אותו פוקויאמה, ופוקויאמה בא עם בשורה גדולה. הוא אמר, חברים, זהו, הקומוניזם נפל, ארצות הברית נשארה יחידה בעולם, מעצמה דמוקרטית. מה זה אומר? זה אומר שכל העולם יהיה דמוקרטי, ודמוקרטיות לא נלחמות אחת עם השנייה, ולכן המסקנה המתבקשת, שלום עולמי הולך לפרוץ. המשיח בתצורה של דמוקרטיה ירד לעולם, והולך להיות שלום עולמי. מה אתם יודעים? וחבר'ה, הדבר הזה שעכשיו אולי אנחנו קצת מגחכים עליו, תופס כמו אש בשדה קוצים, בכל העולם המערבי, והופך להיות המשנה המובילה, גם במדינת ישראל. הפרופסור של פוקויאמה, מי שלימד את פוקויאמה, קורא את הספר שלו, מזדעזע עד עומק נשמתו, מרים טלפון לפוקויאמה, אומר לו, תקשיב חמוד, לא הקשבת בשיעורים. והוא כותב ספר שכנגד. וגם הספר הזה הופך להיות אייקוני. שני ספרים באותו תקופה שבעצם מצבים את כל התפיסת עולם שלנו. ולספר הזה קוראים התנגשות הסיביליזציות. וכתב אותו הנטינגטון, והנטינגטון בא ואומר, חברים, נכון שכרגע ארצות הברית מעצמה יחידה ודמוקרטיה, אבל זה לא לאן שהעולם הולך. העולם הולך להתנגשות סיביליזציות, התנגשות בין האסלאם למערב, הסינים, ההודים, האפריקאים, הרוסים, כולם הולכים פה להתנגש. וכל אחד מאיתנו מאותו רגע נמצא על הספקטרום הזה, שבין פוקויאמה להנטינגטון. חלקנו מסתכלים על העולם ואומרים, יאללה, עוד טיפה מאמץ, שלום עולמי יפרוץ. ואחרים מסתכלים על העולם ואומרים, השם ישמור, עוד רגע מלחמת עולם שלישית. זה המצב. אני חושב שבדיעבד, כמובן בפרספקטיבה של המון שנים אחרי, די ברור מי צדק, ושלום עולמי לא היה פה ולא יהיה פה בקרוב. אתם יודעים כמה מלחמות היו השנה, בשנת 2024 בעולם? 56. 56 מלחמות בעולם. עימותים צבאיים. מאות אלפי הרוגים. העולם נמצא בתהליך של כאוס ושל מלחמות. זה המציאות שאנחנו חיים בה. אבל חבר'ה, שנת 94, פוקויאמה שולט כמובן מאוד, ואנחנו הולכים על הסכם אוסלו, ואנחנו חותמים הסכם עם ארגון טרור רצחני, עם הפתח, ואנחנו אומרים לעצמנו, אוקיי, אנחנו הולכים פה להסכם שלום עם ארגון טרור, שנהפוך אותו לרשות, ואנחנו מבינים את זה, אז בואו ננהל את הסיכון. אתם יודעים, היום ניהול סיכונים זה דבר מאוד מאוד פופולרי, והאופן שבו ישראל מחליטה לנהל את הסיכון, זה עזה ויריחו תחילה. לא, עכשיו, לא מפנה יישובים, לא נוותר על פילדלפי שכולנו מדברים עליה עכשיו, לא ניתן להם שליטה ביהודה ושומרון, בערים מרכזיות. בואו בסך הכל, ניקח את המקומות האלה שמי רוצה להיות בהם. ח'אן יונס, רפיח, עזה, ג'באליה, כל המקומות האלה. ניתן את זה לרשות הזאת, שהיא בעצם הפתח. ניתן להם נשק כדי לנהל את העניינים בתוך עצמם, וזהו. וקיבלנו גם החלטה שאנחנו לערים האלה לא נכנסים יותר. זה שלהם, שהם יתמודדו עם זה, שהם ילחמו בטרור, שהם יתעסקו עם זה. זה בעצם הגישה שאיתה אנחנו הולכים לעזה ויריחו תחילה. זה קורה ב-94, ב-94 אנחנו מיישמים את זה, שנתיים אחרי זה, אותה רשות עם אותם נשקים מוציאים עלינו התקפה מטורפת, גם ביהודה ושומרון וגם בעזה. בעזה נהרג סגן מפקד האוגדה, נבי מרי, המון פצועים, המון הרוגים, זעזוע עמוק. כמו שה7 באוקטובר שינה את התודעה שלנו כנראה לנצח, ב-96 עזה, שאם הייתי צריך להגדיר אותה, מה היה עזה מ-67 ועד אוסלו, הייתי אומר, גבעת חלפון. דיונות, קצת קונצרטינות, מדי פעם זורקים אבנים,
נכון, הייתה אינתיפאדה ראשונה, זרקו הרבה אבנים, אבל חבר'ה, בואו, היו בתקופת האבן, כן? זה לא איזה משהו שמסכן את מדינת ישראל, זה לא נעים לחיילים שמסתובבים ברחובות ג'יבאליה, אבל מה בין זה לבין איומים עלינו כמדינה? אבל ב-96 פתאום הבנה, משהו גדול משתנה בעזה, וזה תוך שנתיים, באוסלו. ב-96 זה פוגש אותי. אני סגן מפקד גדוד הנדסה, גדוד 605, משרת בצפון, רב סרן, סוכמתי כבר להיות מדריך ראשי בבית הספר להנדסה, ולהיות מדריך בבית ספר להנדסה זה מאוד נחשב, זה גם התפקיד הכי טוב בחיל הנדסה, לפני קידום לסגן אלוף, ואני מאוד מרוצה מזה. ביום אחד, אני מקבל טלפון מהרל"שית של קצין הנדסה ראשי, טולי, אומרת לי, אמיר, תעזוב הכל, קח את האוטו, סע לתחנת דלק ליד מגדל העמק, סליחה, יש לך רעיון קצין הנדסה ראשי. בתחנת דלק? מי מראיין בתחנת דלק? טוב, לוקח את האוטו, נוסע לתחנת דלק, פוגש את קצין הנדסה ראשי, אומר לי, אמיר, תקשיב, נכון, סיכמתי אותך להיות מדריך ראשי בבית ספר להנדסה, אני חייב לשנות את הסיכום. אני חייב אותך בעזה. לא, עזה, מי שמע על המקום הזה בכלל? אני רוצה שתבינו שעזה בשנת 96, זו האוגדה היחידה, אם אפשר לקרוא לזה אוגדה בכלל, זה היה סוג של מפקדת שליטה, שקצין ההנדסה של האוגדה הוא רב סרן ולא סגן אלוף, וגם הרב סרן הזה אחרון בתנועה בחיים לא יקודם. אני צריך להחליף אותו. אני אומר לקצין ההנדסה ראשי, בוא, תקשיב, תן לי רגע לחשוב על זה, לוקח את עצמי, חוזר חזרה לכיוון הבסיס, עוד לא מגיע לש"ג, טלפון מקצין שלישות אוגדת עזה. שלום אמיר, מפקד האוגדה רוצה לראיין אותך. אני אומר, עובדים מהר החבר'ה האלה, מה קורה פה? עוד לא הספקתי להתאושש מהרעיון הקודם. וקובעים לי רעיון בשישי בבוקר. איפה? בבית של מפקד האוגדה, כן, גם מאוד מוזר. מסתבר שמכיוון שאני גר בקיסריה הרבה שנים, מפקד האוגדה גר בזיכרון, הוא מזמין אותי אליו הביתה בשישי בבוקר. תבינו את רמת הדחיפות של כל האירוע הזה. ואני מוצא את עצמי שישי בבוקר, עולה על מדים, מצטחצח, נוסע לזיכרון, דופק בבית של מפקד האוגדה, פותח לי מפקד האוגדה, אני רואה בן אדם עם טישרט, מכנסיים קצרות וסנדלים, קצת מופתע, אתם יודעים, באתי לרעיון, לוקח אותי לגינה, מכין לי קפוצ'ינו, ומסביר לי מה קורה בעזה. למפקד האוגדה הזה קוראים יואב גלנט. אז אני יושב עם יואב גלנט בגינה, ויואב מסביר לי שבוא, משהו גדול קורה בעזה, ותראו, גודל השינוי היה כזה, שלקחו בן אדם כמו יואב גלנט, שזה עתה סיים תפקיד מפקד השייטת, לקחו את אחד הקצינים הכי ליבתיים, הכי פוטנציאל יום אחד להיות רמטכ"ל, שמו אותו מפקד אוגדת עזה. לפני זה כל מפקדי האוגדות, מי שמע עליהם בכלל. זה לא היה תפקיד חשוב. ואני מבין שקורה משהו גדול, אני לא יודע מהו, לא מבין אותו עד הסוף. אמרתי לכם, אני בן אדם שמזהה שינויים מהר, אמרתי יאללה, אני הולך להיות קצין הנדסה אוגדת עזה, ואני מתייצב בשנת 1997, 3 שנים אחרי אוסלו, בגוש קטיף, להיות קצין הנדסה אוגדת עזה. מגיע לשם, ובשבוע הראשון אני בשוק. למה? כי אני מגלה שאני אחראי לטפל באיום מאוד משמעותי, שאני אחראי עליו, ומעולם לא שמעתי עליו, מעולם לא התמודדתי איתו, מעולם אף אחד לא לימד אותי על זה, ואני רב סרן בחיל הנדסה אקס סמג"ד, לאיום הזה קוראים מנהרות. מסתבר שדקה אחרי שיצאנו מרפיח, ומסרנו אותה לרשות הפלסטינית, הם התחילו לחפור מנהרות, מרפיח העזתית לרפיח המצרית. בשנתיים שהייתי קצין הנדסה אוגדת עזה, האגף שלי חשף 35 מנהרות על פילדלפי. ככה זה התחיל, 3 שנים אחרי אוסלו, המנהרות עוד התחילו אפילו שנה לפני, ותבינו, התחלנו להתעסק עם זה, שמעולם לא טיפלנו בדבר כזה. טכנולוגיה, איך מגלים, איך חושפים, איך מפוצצים, הכל מאפס. רק שנתיים בסוף התפקיד שלי כקצין הנדסה אוגדה, הקמנו את מחלקת המנהרות הראשונה הצה"לית, באיפשהו לקראת 99. במקביל לעיסוק באיום החדש הזה, תוך כדי שאנחנו מתעסקים עם זה, אנחנו רואים כל מיני דברים עפים מתוך הערים שמסרנו לפלסטינים ונופלים. עפים ונופלים. ואנחנו מבינים שאותה רשות פלסטינית שמסרנו לה את השטח במטרה לשלוט בו ולעשות סדר, בונה תעשיית טרור מטורפת בתוך הערים האלה, תוך ניצול העובדה שאנחנו לא נכנסים ולא פועלים בערים,
והדבר הזה לוקח את עזה תוך 7 שנים, מתקופת האבן לירי רקטות. רק מזה שלא פעלנו בערים, תחשבו, היינו בפילדלפי, היינו בגוש קטיף, היה את נצרים, היה תוחמת צפונית, בסך הכל מה עשינו? לא פעלנו בערים, זה הכל. זה הספיק כדי לקחת את עזה מתקופת האבן לרקטות תוך 7 שנים. עכשיו, מה שמדהים בתהליכי קבלת ההחלטות שהיו ב30 שנה האחרונות, זה, הרי אמרנו עזה והאריכו תחילה, ניהלנו את הסיכון. ומה ההיגיון הבריא אומר? ניהל את הסיכון, לקח את הסיכון, למען השלום, חבר'ה, בסדר, יאללה, קדימה, הכל טוב. אבל זה נכשל, מה אמורים לעשות באותו רגע? לעצור, נכון? לעצור, להחזיר אחורה, לא יודע, לא להתקדם. לבוא להגיד להם, חבר'ה, סליחה, אתם רוצים שלב הבא, קודם כל תפרקו את התשתיות טרור שהתחלתם לבנות, תפסיקו לעשות מנהרות. במקום זה, מדינת ישראל מסתכלת על המציאות, אומרת לעצמה, וואלה, זה לא שזה נכשל ב-99%, זה נכשל ב-100%. מה נעשה? חושבים על זה, טובי המוחות, אומת הסטארט-אפ, אומת התנ"ך, ומגיעים למסקנה מדהימה. אם זה נכשל לחלוטין בעזה, יש רק דבר אחד שנכון לעשות. בואו נעשה את זה גם ביו"ש. מה לא ברור? ואנחנו פשוט מדהים, נסוגים מהערים ביהודה ושומרון, מוסרים אותם לרשות עם החלטה לא לפעול בהם יותר, ומה נראה לכם קורה? אותו הדבר. הם מרימים תעשיית טרור מטורפת. רק שביהודה ושומרון זה לא רקטות, זה מעבדות נפץ. אנחנו ב-97 כבר יודעים בוודאות שבשנת 2000 יהיה אינתיפאדה, שיהיה מלחמה, יודעים את זה כבר ב-97. במקום להיות פרואקטיביים, לתקוף, להפוך את הגלגל, יושבים מתבצרים, אני בניתי 22 מוצבים בעזה, התבצרנו, ומגיע שנת 2000, והעסק מתפוצץ עלינו, תרתי משמע. אין סוף פיגועי התאבדות, 1,400 הרוגים, כן? שנתיים של גיהנום עלי אדמות, ואחרי שנתיים מגיע פיגוע מלון פארק, ומדינת ישראל אומרת עד כאן, זהו, אנחנו הופכים את הקערה, אנחנו יוצאים למבצע חומת מגן. מבצע חומת מגן זה לעשות ביהודה ושומרון, בגדול מה שאנחנו עושים עכשיו בעזה. בסדר? עכשיו אתם חושבים שלהפוך את הקערה זה קל? לא, זה לא. אפריל 2002 מתחיל מבצע חומת מגן, במבצע הזה לוקח לנו בערך 1.5 חודש להשתלט חזרה על הערים, לוקח לנו 5 שנים, 5 שנים לייצב את המצב. רק תבינו כמה מורכב, מה שאנחנו מתמודדים איתו בעזה, שזה פי 1000 יותר ממה שהתמודדנו איתו אז. אפריל 2002 מתחיל מבצע חומת מגן, אפריל 2002 אני מתמנה להיות מפקד גדוד 605, ומוצא את עצמי בלחימה הכי קשה ואינטנסיבית שחוויתי באופן אישי בכל השירות הצבאי שלי. 10 חודשים, יום ולילה, יום ולילה, אנחנו נלחמים נגד טרור, מסכלים פיגועי התאבדות, לחץ מבצעי מטורף, ואחרי 10 חודשים של פעילות רצופה, החיילים שלי עם הלשון בחוץ. והפיקוד אומר לנו, יש לכם 3 שבועות להתארגן, אתם חוזרים לעוד 10 חודשים. שבו כמה זה קשה. ואני אוסף את כל הגדוד שלי, 800 חיילים, לשיחה, ותוך כדי שאני מדבר איתם, אני מוצא את עצמי, שואל אותם שאלה מאוד מוזרה לשאול חייל ישראלי. כמה מכם אי פעם בחיים שלכם היה בירושלים? חברים, חצי גדוד שלי מעולם לא היה בירושלים. והחצי השני שהיה בירושלים, חצי ממנו לא היה אף פעם בכותל. ואני מבין שמצד אחד, באמת חבר'ה על הכיפק, חבר'ה טובים, מצד שני אין להם שמץ של מושג על מה הם נלחמים. ולכן זה גם יותר קשה. ומה אני אעשה? יש לי שבוע רגילה, אף אחד לא יקח להם את הרגילה, יש שבוע לארגן את הציוד, אי אפשר לא לעשות את זה, ושבוע להתאמן, לאמן גדוד כמו שלי, זה לפחות 4 חודשים. מה זה שבוע אימון? וחוזרים ללחימה, כן? אז עוד 10 חודשים. ואני מקבל החלטה מאוד לא שגרתית. הגדוד שלי לא יתאמן, הגדוד שלי עולה לירושלים. ואני לוקח את הגדוד, את כל הגדוד, שבוע שלם לירושלים, לא יום. הולכים לעיר דוד, לכותל, למנהרות הכותל, לעיר העתיקה, שכונות חדשות, הולכים לכנסת, ואפרופו המקום הזה, שהיה בית הנשיא, 800 חיילים יושבים בבית הנשיא לשיחה עם הנשיא, היום האחרון. כשהגדוד הזה חוזר ללחימה,
זה גדוד אחר לגמרי, זה גדוד של אריות. והם נלחמים ברמה כזאת, שאחרי 3 חודשים, ראש המטה הכללי קורא שיבוא אליו ללשכה, בקריה. ואני מוצא את עצמי יוצא מהזירת לחימה ביהודה ושומרון, נוסע לקריה, פעם ראשונה בלשכת הרמטכ"ל, מאוד מתרגש. הרמטכ"ל היה משה בוגי יעלון, הוא אומר לי, אמיר, תגיד, מה הסיפור? מה הסיפור עם הגדוד שלך? ואני אומר לו, הרמטכ"ל זה הכל עניין של רוח. ואני רוצה שתבינו, גם המלחמה הזאת שאנחנו נלחמים עכשיו, מה שינצח אותה, זה לא החימושים, וזה לא כמות הכוחות, זה רק הרוח. זה הנחישות שלנו לנצח את המלחמה הקשה הזאת. זה מי רוצה יותר, זה מאבק של רצונות. והרמטכ"ל כנראה מספיק מתרשם מהאירוע הזה, שכשאני מסיים את תפקידי כמפקד גדוד 2 בלחימה, ממנה אותי להיות ראש לשכת הרמטכ"ל. אני עובר מהגדוד ללשכת הרמטכ"ל, סביבה אחרת לגמרי, אלופים, שר ביטחון, שהיה מופז, ראש ממשלה, שרון, באמת סביבה אחרת. רל"ש רמטכ"ל, אני חושב שזה התפקיד אולי הכי מעניין במדינת ישראל. רל"ש רמטכ"ל אחראי לסנכרן את כל הפעילות המבצעית של צה"ל בלשכת הרמטכ"ל ובתאום עם השב"כ, עם המוסד, עם המשטרה, דברים באמת מטורפים, כל הביפרים האלה, כל הדברים שאתם שומעים עליהם היום, זה מסוג הדברים שהתעסקנו איתם, לסנכרן את כל המודיעין מכל הסוכנויות שמגיע ללשכת הרמטכ"ל, ולטפל גם בכל הפעילות המדינית, נסיעות לוושינגטון, חברי קונגרס, סנאט, צבאות זרים. באמת אחד הדברים המשעשעים, סגירת מעגל מעניינת שהייתה לי עם הרמטכ"ל, יום אחד הרמטכ"ל ואני, בוגי ואני, נסענו לביקור רשמי בצבא טורקיה. אז היה לנו קשר טוב עם הטורקים, נוחתים בטורקיה, מתחילים את המפגש, ובערב על פרי פרוטוקול, יש ארוחה רשמית בבית השגריר. אז אני מוצא את עצמי אוכל ארוחה רשמית, בבית של ההורים שלי. אבא שלי סגר ישראל בטורקיה, אני יושב עם אמא שלי ואבא שלי והרמטכ"ל, ארוחה רשמית, ובסוף הארוחה אני נותן לאבא שלי תשורה מהרמטכ"ל, ולמחרת אנחנו הולכים לבקר את נשיא טורקיה, גול. נכנסים לנשיא טורקיה 4 אנשים, אבא שלי פיני אביבי השגריר, אני אמיר אביבי, ורצה הגורל של הנספח הצבאי קראו אביב מרסל. ובוגי, מתיישבים, נשיא טורקיה מסתכל על הרשימה, מסתכל על אבא שלי, אומר, תגיד, מה אתם שבט? מה זה כל האביבים האלה? עכשיו, באותה עת שהייתי בלשכת הרמטכ"ל, ביהודה ושומרון, זה היה 2 כבר אחרי חומת מגן, התחלנו לייצב את המצב, ניצחון גדול, אני רוצה שתדעו, חומת מגן זה היה ניצחון גדול על הטרור, נלחמנו קשה מאוד והיה ניצחון גדול, וביהודה ושומרון העסק התחיל להתייצב, הכרענו אותם, עזה, שנת 2004, עשור אחרי אוסלו, ולפני ההתנתקות, אובדן שליטה מוחלט על רצועת עזה, מוחלט, וזה לפני ההתנתקות, באוסלו. מה זה מוחלט? אני מגיע להיות רל"ש רמטכ"ל ב-2004, האירוע הראשון שיש לי בשבוע הראשון, טיל נ"ט, כבר היה להם טילים נגד טנקים, לא רק רקטות, על נגמ"ש בזיתון. הרוגים, לא עובר שבוע, טיל נגד טנקים, על נגמ"ש הנדסה בפילדלפי, וכולכם, אני מניח, זוכרים את התמונות של חיילינו על 4, בפילדלפי מחפשים את החלקים של החברים שלהם. ב-2004 כבר לא היה רק מנהרות הברחה, התחילו מנהרות תופת, מוצב האורחן הרימו אותו באוויר עם מנהרה, הרימו גם מוצב בפילדלפי, אין סוף ירי, אין סוף פיגועים, אובדן שליטה מוחלט, בשלב הזה אנחנו פועלים עם חטיבות שלמות, עם טנקים, נגמשים, זיקים, צלפים, ולא מצליחים להכיל את הטרור. עכשיו, הכרענו את הטרור ביהודה ושומרון, עשינו את זה דרך אגב עם 30,000 חיילים, לא עם 300,000, כמו שאנחנו נלחמים עכשיו. אז האובדן שליטה מוחלט. שוב, מדינת ישראל נמצאת בצומת קבלת החלטות קריטית. כל בן אדם עם מינימום היגיון בריא, מבין בשלב הזה, הכרענו את הטרור בעזה, ביו"ש, עזה באובדן שליטה, מה צריך לעשות? ניקח את 30,000 חיילים לעזה, תוך חודש אנחנו גומרים עם זה. מפרקים את הטרור. במקום זה, יום אחד בוגי ואני יושבים בלשכה, נכנסת לירון המזכירה, אומרת לנו, תפתחו את הטלוויזיה, אתם חייבים לראות את זה. פותחים את הטלוויזיה, רואים את ראש הממשלה שרון עומד בכנס הרצליה ואומר, החלטתי לצאת מעזה.
חבל, לא היה לי אייפון, הייתי מצלם את הפנים של הרמטכ"ל, שהוא מסתכל על המסך בשוק טוטלי, כי זו החלטה שבכלל אף אחד לא דן בה, לא דיונים עם המטה הכללי, לא משרד הביטחון, לא מל"ל, לא כלום. ראש ממשלה עם עצמו מחליט יאללה ביי, אני הולך באמצע מלחמה. מלחמה, כן, אנחנו נלחמים שם. ואנחנו בהלם מביאים את המטה הכללי, מנסים להבין מה המשמעות של האירוע באמת הבלתי נתפס הזה. בשבוע אחרי זה יש דיון קבינט. עכשיו תראו, אני ישבתי בהרבה דיוני קבינט, חלקם די דרמטיים, את הדיון הזה אני לא אשכח לעולם, ואני אומר לכם שאם אני עומד פה היום, ומדבר איתכם ומקדיש את חיי לביטחון ישראל, זה בגלל הדיון הזה. אנחנו באים לדיון, אני יושב בצד, רל"ש עם המזכירים הצבאיים, יושב שרון בראש השולחן, כל השרים, רמטכ"ל, שר ביטחון, שרון דופק על השולחן, אומר, החלטתי לצאת מעזה, מה הערכת המצב? אני קצין צעיר, אני חושב לעצמי, לא יודע, אצלנו בצבא, בדרך כלל עושים הערכת מצב. ואז מחליטים, כאילו מה זה המשפט הזה, הוא לא הגיוני. אומר לו הרמטכ"ל, ראש הממשלה תקשיב, אם אתה יוצא ככה מעזה, תוך שנה, עזה הופכת להיות חמאסטן, אל-קאדסטן וחיזבאללסטן, זה מה שהולך להיות. שרון שומע, לא אומר מילה, תסתכל על אבי דיכטר, ראש השב"כ. אומר לו, אבי, מה אחת השב"כ? אומר לו, אחד לאחד מה שבוגי אמר, אם אתה מחבר את עזה למצרים, אין סוף, אמצעי לחימה, ידע, תחמושת, כסף, ייכנסו דרך מצרים לעזה, ואנחנו הולכים לאבד שליטה על רצועת עזה. ולמרות שזו הייתה עמדת מערכת הביטחון, ראש הממשלה בשלו, הוא הולך לעשות התנתקות, אנחנו יוצאים המומים מהישיבה הזאת, חוזרים לקריה, אבל חבר'ה, מה לעשות, זה, אתם יודעים, דמוקרטיה. הממשלה מעבירה החלטה וזה, ונערכים להתנתקות, עם כל המשמעויות הרות האסון של זה. אבל, חודשיים אחרי זה בערך, ראש הממשלה מפטר את בוגי, אנחנו מוצאים את עצמנו, עוזבים את הלשכה בטרם עת, הביא את חלוץ שבא עם אווירה ורוח אחרת, ואז קורה דבר שלא אמרתי שאני אראה בחיים שלי. צבא ההגנה לישראל המהולל, יוצא בהודעה בערך איזה חודשיים אחרי שחלוץ נכנס לתפקיד, חברים, לא הולך להיות חמאסטן, הולך להיות סינגפור. מה אתם יודעים? פוקויאמה הולך לנחות עם מצנח בתוך הרצועה. ואני אומר, איך, אבל אנחנו יודעים שחמאס הולך להשתלט. למה? למה הם אומרים את זה? הרי זה בניגוד מוחלט לאמת. אבל מסתבר שמספיק שאתה מחליף את הראש, וכולם מתיישרים לרוח החדשה, וככה זה. ומה שמדהים, שזה לא רק שזה ככה, הצבא השתנה בן רגע, אלא שגם בזירה הציבורית, בטלוויזיה, ברדיו, בעיתונות, שומע את כל הלשעברים מתראיינים, סינגפור. ואני אומר לכם את האמת, נכנסתי באותו רגע לחרדה קיומית אמיתית. אמרתי לעצמי, אלוהים ישמור, אם ככה מקבלים החלטות במדינה הזאת, ויותר מזה, אם ככה קל גם למכור את זה לציבור המסכן הזה, שאין לו מושג ירוק מה הולך לנחות עליו. הוא לא יודע שיהיה אינסוף רקטות שיראו עליו, הוא לא יודע שיהיה אינסוף מבצעים, הוא לא יודע שיכנסו וישחטו פה 1,200 איש, ויחטפו אנשים, הוא לא יודע מה הולך לקרות לו. אבל אני את זה ראיתי כבר לפני 20 שנה. ואמרתי לעצמי, אם לא יקום פה כוח ציבורי חזק מאוד, שישפיע על ההבנה גם של הציבור וגם של מקבלי החלטות, מה צריך כדי להבטיח את ביטחון ישראל, מה מחזק את ביטחון ישראל, ומה יכול לסכן אותנו, ואפילו קיומית. אם לא יהיה כוח כזה בציבוריות הישראלית, בכל רגע נתון, יכולות להתקבל פה החלטות שהן הרות אסון. זה הביא לי את המוטיבציה בסוף השירות, אחרי 30 שנות שירות, ואחרי שפרשתי, כבר לפני כמעט 8 שנים, הביא לי את המוטיבציה לעשות מעשה, ולהקים את הביטחוניסטים. להקים עמותה ותנועה, שתקדיש את עצמה, לדבר אחד, לביטחון ישראל, ולא מקום פוליטי, ולא כל מיני אג'נדות, נטו, נקי. ביטחון ישראל, מה צריך כדי להבטיח את ביטחון ישראל? ממקום שהוא גם ערכי, יהודי ציוני, וגם מקצועי ביטחוני, ולתקשר את זה גם לציבור, גם לדור הצעיר, גם למקבלי החלטות, איך דה פקטו אנחנו עושים את זה. קודם כל קיבלנו החלטה, הביטחוניסטים זה לא יהיה ארגון רק של בכירים, זה תנועה שפתוחה לכולם, כל אחד מכם. יכול להירשם לביטחוניסטים, כל מה שצריך לעשות, תיכנס לגוגל, תרשמו הביטחוניסטים, כנסו לאתר, תירשמו, וזה חשוב, זה חשוב להיות תנועה גדולה, גם
כי דרך הרישום אנחנו מתקשרים לאנשים ידע, גם כי הם יכולים להפיץ את זה לאחרים, וגם כי בסוף כל פעם שאתה בא להיפגש עם ראש הממשלה או עם שר הביטחון, מה נראה לכם כל פעם שאני מגיע לראש הממשלה ונפגשנו איתו מלא פעמים במלחמה, מה השאלה הראשונה שהוא שואל? כמה חברים יש בתנועה? ולכן זה כוח, זה כוח להשפיע, אז התנועה פתוחה לכולם, התחלנו לפני 5 שנים 8 קצינים, היום יש 42,000 חברים בתנועת הביטחוניסטים, וזה גדל כל הזמן, ויש לנו מכיניסטים, סטודנטים, כן, יש פה חברי תנועה, כמה. הדבר השני, הבנו שחייבים לעצב את דור העתיד, זה השקעה לטווח ארוך, התחלנו לחנך במכינות, התרחבנו לתיכונים, והשנה אנחנו מקימים את המכינה הראשונה של הביטחוניסטים, מכינת תקומה במושב תקומה בעוטף עזה, מכינה אחת מיני רבות שיקומו. אנחנו מתכננים להקים גם ארגון נוער, זאת אומרת מאוד מאוד מושקעים בדור הצעיר, גם ברשתות של הדור הצעיר, טיק טוק, אינסטגרם וכל זה. הדבר השלישי זה הבנה שאם אנחנו רוצים לתקשר איתכם, עם הציבור, אנחנו צריכים להיות מאוד דומיננטיים בתקשורת וברשתות, והיום אנחנו באמת חולשים על כל ערוצי הטלוויזיה, עיתונות, רדיו, גם בארץ, גם בחול, וכמובן המון הרצאות כאלה מדי שבוע בכל הארץ. והדבר האחרון, ולא פחות חשוב, זה השפעה על מקבלי החלטות, זה עבודה צמודה עם ראש הממשלה, עם שר הביטחון, עם שרים אחרים, עם דיפלומטים, פה בדרך, עכשיו שבאתי אליכם, בדרך עשיתי את התדריך השבועי של דיפלומטים, שאנחנו עושים לכל השגרירויות, וגם עושים להם כנס מדי חודש, חודש וחצי, סוף שבוע הזה אני אהיה במרלגו, בבית של טראמפ, ניטס ביום חמישי בלילה, משם ניסע גם לוושינגטון, אנחנו עושים עבודה מאוד מקיפה באיחוד האירופי, עושים גם עבודת קשרי ממשל, ודרך כל הפעילות הזאת מייצרים השפעה. עכשיו תראו, 2 לפני המלחמה, מתקשרים אליי כמה בכירים, אומרים לי, אמיר, תקשיב, יש שינוי גדול, קורה משהו גדול, בוא ניפגש ונדבר על זה, וגם אומרים את זה ממקום של בהילות. ואני אמרת לכם, אני קולט מהר שינויים, אני אומר, חבר'ה, אין בעיה, 6 בבוקר, אצלי בגינה בקיסריה, מתייצבים. מגיעים בערך 15 בכירים, אנחנו יושבים יום שמשי בגינה, ומדברים, ואחרי 3 שעות, מגיעים למסקנה ברורה, אנחנו בדרך למלחמה. תהיה פה מלחמה, ויש לנו רק 2 אפשרויות, או 6 הימים או יום כיפור. או שאנחנו תוקפים ראשונים, או שיתקפו אותנו, ואם יתקפו אותנו זה יהיה בהפתעה מוחלטת. ואנחנו אומרים, אוקיי, אז מה עושים? אנחנו יודעים שהולכת להיות מלחמה, 2 לפני המלחמה. ואנחנו מחליטים לכתוב הערכת מצב אסטרטגית, מסמך של 300 עמודים, כמובן עם תקציר, והם מציגים את המסמך הזה לממשלה הקודמת, ולנתניהו כשהוא היה באופוזיציה, ולראש המוסד, ולראש המל"ל, ולנשיא, באים לכנסת, עושים כנסים, מדברים ומסבירים, הולכת להיות מלחמה, ומדינת ישראל עומדת בפני 4 איומים שונים, שכל אחד מהם בעל פוטנציאל קיומי, והאיומים האלה מתממשקים אחד עם השני. ומה האיומים שדיברנו עליהם? 2 לפני המלחמה. האיום הראשון, איראן וכל הפרוקסי שלה. כל המלחמה הזאת, שאנחנו מנהלים עכשיו, היא מול איום אחד מתוך 4. איראן וכל הפרוקסי שלה, חמאס, חיזבאללה, חות'ים, עיראק, סוריה, כל הדבר הזה, זה איום אחד עם הגיונות דומים. מה זה האיום הזה? רקטות, טילים, כלי טייס בלתי מאוישים וקומנדו על הגבולות שלנו. ובעניין הזה לא שונה חמאס מחיזבאללה, או מהמיליציות בסוריה, יש מדינות שלא גובלות איתנו, אז אין להם מיליציות על הגבול שלנו, אבל כן יש להם טילים, כלי טייס בלתי מאוישים ורקטות. זאת אומרת, כל המערכת האיראנית הזאת, יש לה היגיון אחד, והיא מופעלת על ידי איראן. האיום השני שדיברנו עליו, המשגנו אותו בצורה אולי קצת שונה ממה שאתם רגילים, באנו ואמרנו חברים, לצד האיום החיצוני הזה, והמאפיינים שלו, יש מערכה על ארץ ישראל. זה אותו סכסוך ערבי-ישראלי בין 100 שנה, נכון שהוא לבש תצורות שונות, והיום יש ערבים עם תעודה כזאת ותעודה כזאת, יש כאלה שהם תחת הרשות, יש כאלה שהם בדואים בנגב, יש כאלה שהם ערבים בגליל, יש כאלה שגרים בירושלים, יש סטטוסים שונים לכל אותם ערבים בארץ ישראל, אבל באמת, אותם אלה שרוצים להילחם בנו, מה שמגדיר אותם זה לא הקו הירוק. כי גם פה יש מערכת שמתנהגת דומה בכל מקום. למשל, יש בשטחי C השתלטות פרועה על קרקעות,
אבל באותה נשימה יש השתלטות פרועה על קרקעות בנגב, וגם השתלטות בגליל. יש ניסיון לקעקע ביטחון אישי של יהודים, זה קורה בכל מקום, ביהודה ושומרון, בנגב, בגליל, בלוד, ברמלה, בעכו, בירושלים. יש פה מערכה על ארץ ישראל, ומה הבעיה של מדינת ישראל? זה לא שלא מתמודדת טוב עם המערכה הזאת, היא לא על המגרש בכלל. זה כאילו הם משחקים רוגבי ואנחנו פינג פונג, אנחנו לא באותו אירוע בכלל. שהמדינה לא מגדירה שהיא במערכה, זה גם לא מטפלת בזה כמו מערכה. היא רואה עצים, היא לא רואה יער. וזה נושא שדיברנו עליו שנתיים לפני. האיום השלישי שדיברנו עליו, וגם שנתיים לפני המלחמה, איום הדה-לגיטימציה והאנטישמיות. חברים, זה איום שמאיים על העולם היהודי. היהודים בסכנה, והדה-לגיטימציה מסכנת אפילו את היכולת שלנו להילחם, אפרופו האג, אפרופו צווי מעצר לראש הממשלה ולשר הביטחון, זה משהו שדיברנו עליו שנתיים לפני, וגם פה מתנהלת מערכה מול ישראל, ישראל לא על המגרש בכלל. יבוא יום אחרי המלחמה הזאת, שישראל תצטרך לשלוח את כל אל-על לכל מיני מקומות בעולם להציל יהודים. כי האנטישמיות לא הולכת לעצור. זו מערכה שצריך להתעסק איתה. וזו מערכה שהיא המערכה הבאה הגדולה של העם היהודי. וזה משהו שלצערי ממשלות ישראל לא מבינות את גודל השעה ואת גודל האירוע. כמו שהם לא הבינו שהם צריכים לתקוף לפני 7 באוקטובר. 3 מערכות, כולן אקסוגניות, הן כולן חיצוניות לנו. המערכה הרביעית שדיברנו עליה היא המערכה הכי חשובה, הכי מסוכנת, זה אנחנו. העם היהודי. ההתרחקות שלנו מהאתוס שלנו, ההתרחקות מהחיבור ליהדות ולציונות, והמסר הכי גדול שיש לי לעם היהודי להגיד, חברים, אל תערבבו בין הערכים שלכם לבין פתרונות. אין חצי ערך, אי אפשר לקחת את המהות שלנו ולפרק אותה. אי אפשר לפרק את הרעיון שאומר, בית לאומי לעם היהודי בארץ ישראל. אי אפשר לפרק את מה שבן גוריון כותב בגילת העצמאות, בארץ ישראל קם העם היהודי, בעוצבה דמותו הרוחנית, הדתית והמדינית, בחי חייכו במיות, גורשנו בכוח הזרוע מארצנו, התפללנו אלפי שנים לחזור. ויום אחד קמנו, עשינו מעשה, באנו לקחת את הארץ שלנו חזרה. זה הסיפור שלנו. וברגע שאתה מנסה לפרק אותו, הוא מאבד הקשר, הוא מאבד היגיון. זה כמו סכר שאתה שם בו חור, ומתחיל לצאת מים, ואז מה יקרה? עוד חור, ועוד חור, ועוד חור, ועוד חור. הסכר יקרוס. ובשביל יהודים רבים הסכר קרס. איבדנו את הלוגיקה של הסיפור. וזה בדיוק מה שהאוהבים שלנו מנסים לעשות, כי בכל סיפור, כל סיפור טוב, בטח סיפור של אומה, יש גיבור ויש נבל. ואתם חברים יקרים, יש לכם רק 2 אפשרויות. או שאתם הגיבורים בסיפור שלכם, או שאתם הנבלים. תחליטו מה אתם רוצים להיות. אני חושב שאנחנו הגיבורים בסיפור שלנו, לא הנבלים בסיפור שלנו. והגיע הזמן לעורר את העם היהודי חזרה לבסיס. אנחנו הגיבורים של הסיפור שלנו. אחרי זה נדבר על פתרונות. בספר שלי לא נשוב אחור, כתבתי על 4 פתרונות שונים לסכסוך הישראלי-פלסטיני. אבל אני לא ניגש לזה. ממקום של ערעור, אפילו במילימטר, על הזכויות הלאומיות של העם היהודי בארצו. זה לא מהמקום הזה בכלל. אפשר להגיד כיבוש. מה זה כיבוש? מה, לב הארץ שלנו הוא כיבוש? אז למה אנחנו, איזה זכות יש לנו על תל אביב? מתוקף מה? חייבים להפריד בין ערכים לבין שאלות פרקטיות, לבין שאלות של איך מתמודדים עם בעיות כאלה ואחרות, וכן, יש הרבה פלסטינים ביו"ש וצריך להתמודד עם זה, יש עזה, יש לנו הרבה בעיות, צריך להתמודד איתם, אבל לא דרך קעקוע הזכויות שלנו, לא דרך הרעיון שאומר, רגע, זה בכלל שלהם, זה לא שלנו, זה לא דרך להתמודד עם בעיות. בהערכת מצב האסטרטגית הזאת, כדי להמחיש את מה אנחנו מרגישים, אנחנו הביטחוניסטים, על הקאבר שלה שמנו תמונה של צפרדע מתבשלת בתוך סיר. ואמרנו, חברים, זאת מדינת ישראל. אתם יודעים מה אומרים על צפרדע? אם אני אזרוק אותה למים רותחים, היא תקפוץ החוצה. אבל אם אני אקח צפרדע ואשים אותה במים קרים, ולאט לאט אני מתחמם, באיזשהו שלב הצפרדע תגיד לעצמה אולי, בוא'נה, מגניב ג'קוזי. אבל עוד כמה מעלות, וזהו, והצפרדע הזאת תמות. זה מה שקורה למדינת ישראל. אמרנו לממשלות ישראל, גם הקודמת, גם הנוכחית, חברים, אם אתם לא תעשו מעשה, הצפרדע הזאת עוד 5 שנים, עוד 10 שנים, עוד 20 שנה, מתישהו היא תמות. זו אמירה קשה, ואנחנו אנשים אופטימיים, לא תגידו שאנחנו אנשים פסימיים. מה לעשות?
ההכלה, אותה אסטרטגיה, התעקשו עליה ולא רצו לוותר עליה. אמרו נמשוך את זה, אנחנו מקשיבים לכם, אבל חבר'ה, אנחנו נמשוך את זה עוד שנה, עוד שנתיים, עוד 3, ובסוף חמאס יקרוס, חיזבאללה יקרוס, האיראנים יקרסו, בדיוק כמו שלוב וסוריה ותימן ומצרים קרסו, נמשוך את זה. לא רצו להבין שזהו, זה נגמר. לא רצו להיפרד מהקונספציה, ולצערנו הגיע 7 באוקטובר, יום, מה אני אגיד לכם? מזעזע ברמה תנכית, וביום הזה קרו 2 דברים. חטפנו סתירת לחי תנכית, יום מהקשים של העם היהודי אי פעם, אבל ביום הזה קרה עוד משהו. ביום הזה הצפרדע קפצה מהסיר. אם אני הייתי צריך לשאול את עצמי מה יגרום לצפרדע לקפוץ מהסיר, היה לי מאוד קשה לראות לפני 7 באוקטובר, מה הטוויסט, כאילו מה יקרה שפתאום העם הזה והממשלה וזה יתעוררו. אבל הגיע 7 באוקטובר וכגודל הזוועה, קיבלנו הזדמנות היסטורית לשנות את כל המציאות שלנו לדורות. הצפרדע יצא מהסיר. ועכשיו אנחנו עומדים בפני 2 מלחמות. מלחמה אחת היא מלחמה של החיילים הגיבורים שלנו, ב7 חזיתות שונות, שנלחמים כדי לנצח במלחמה. אבל יש עוד מלחמה, והיא המלחמה של כולנו, והיא מלחמה שהיא חוד החנית של הביטחוניסטים. איך משאירים את הצפרדע מחוץ לסיר? יש כוחות גדולים, בינלאומיים, ויש כוחות גם בתוכנו שמנסים בכוח לדחוף את הצפרדע חזרה לסיר. מה זה לדחוף את הצפרדע לסיר? חמאס נשאר בעזה שולט. חיזבאללה משתקם. האיראנים ממשיכים את הדהירה שלהם לכיוון גרעין, וזו לא אופציה, אין לנו אופציה שהצפרדע חוזרת לסיר. אנחנו את המלחמה הזאת צריכים להכריע הכרעה מוחלטת לטובת הדורות הבאים, ואנחנו צריכים תפיסת ביטחון לאומי, שלא רק תביא ניצחון, אלא שתתחזק אותו לדורות. אי אפשר לקחת עם, וכל 5 שנים, 10 שנים, גייס אותו למלחמה גדולה. זה לא הגיוני, ואין סיבה שזה יקרה גם, אם נעשה את הדברים הנכונים. אם אני ממש בקצרה מתאר לכם מה חווינו במלחמה הזאת, בגלל היעדר חימושים ולא מספיק כוחות, ריכזנו קודם כל מאמץ בעזה והיינו בהגנה בכל החזיתות. אחרי 10 חודשים העתקנו את המאמץ ללבנון, 14 חטיבות תקפו שם, תקיפה באמת מדהימה של חיל האוויר, מוסד, והבאנו את חיזבאללה תוך 2 שבועות על הברכיים. ההקרסה של חיזבאללה הקריסה גם את סוריה, והאיראנים עכשיו מחוץ לסוריה, וסוריה היא משהו אחר, הוא יכול להיות שהוא בפוטנציאל של סכנה גדול, אבל זה משהו אחר עכשיו, וכן, טורקים באופק, תקפנו באיראן, השנו טיפה את תוכנית הגרעינית שלהם, הורדנו להם את ההגנה האווירית, ותוך כדי שכל זה קורה, טראמפ עולה לשלטון, והעסק ברמה הגלובלית אזורית מאוד מאוד משתנה. קודם כל אנחנו מקבלים הזדמנות להחזיר את החטופים שלנו, לפחות חלקם כרגע, אנחנו בשלב א', ואם אני רוצה לתת לכם הערכה מה הולך להיות בסיפור הזה, אני מקווה, אני לא בטוח, ששלב א' יהיה במלואו, זה לא בטוח, אני מאוד ספקן לגבי יומיים האחרונים של השלב הזה, שבו אנחנו אמורים לקבל עוד 14 חטופים האחרונים. אנחנו מתחילים לנהל משא ומתן על שלב ב', אבל מה אומר שלב ב' בעסקה? הוא אומר, אתם חמאס צריכים להחזיר לנו את כל החטופים, הנהגה שלכם צריכה לצאת מעזה, ואתם צריכים להניח את הנשק. מה הסיכוי שזה יקרה? 0. ולכן, ריאלית, יש רק 2 אפשרויות, אמיתיות. או שמגיעים לאיזושהי הסכמה להאריך את שלב א', ואז להמשיך לקבל 3-4 חטופים בשבוע, ולתת להם עוד איזה חודשיים או יותר של הפסקת אש, שכמובן ישרת אותם גם בשחרור מחבלים, גם בהשתקמות וכל הדברים האלה, אבל מצד שני אנחנו נקבל את החטופים שלנו. או שאנחנו נמצא את עצמנו בסוף שלב א', חוזרים ללחימה, ואני יכול להגיד לכם מהיכרות עמוקה של מה שקורה, שסביב הבחירה של רמטכ"ל חדש, סביב העובדה שיש טראמפ ויש לנו עכשיו גם חימושים וגם גיבוי וכל זה, וסביב הנחישות באופן כללי לנצח את המלחמה הזאת, יש סיכוי גבוה מאוד שאנחנו בסוף שלב א' נחזור למלחמה עצימה מאוד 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 בעזה, אבל היא לא תהיה כמו מה שהיה עד היום. הלחימה הזאת תהיה בשיטה אחרת, שאני לא אכנס אליה, אבל הרבה יותר אפקטיבית,
יהיה התייחסות גם להומניטרי, אנחנו לא נאפשר יותר לחמאס לקבל הומניטרי, יהיה פה שינוי מוחלט באירוע הזה. מה? יהיה שינוי מוחלט בכל הגישה של ההומניטרי כדי לנתק את חמאס מההומניטרי, ואנחנו נצטרך להפעיל לחץ מאוד מאוד כבד כדי להוריד את החמאס על 4 למקום שיקרה מה שאנחנו צריכים שיקרה, שהוא גם ייתן לנו את החטופים שלנו וגם יצא מעזה. בסוף כדי להביא את חמאס. מה? החטופים יגיעו רק לשקיות, לא נשארו חיים. תראה, בסופו של דבר, קודם כל, החמאס זה מפלצות, אנחנו לא יודעים מה הם יעשו, אבל אני יכול להגיד שאם הם הורגים את החטופים, הם הורגים בעצם גם את מה שיש להם לסחור בו, כי בסופו של דבר, אם יש רק חטופים הרוגים, אין שום דבר שיעצור את צה"ל מלפרק אותם עד הקצה. מה שמונע מצה"ל להיכנס למקומות מסוימים, זה חטופים חיים, לא חטופים לא חיים. ולכן הם לא כל כך מהר יהרגו חטופים, כי בלי זה אין להם שום הגנה. אנחנו מבינים שבכל מקרה, זה לא דיון עם עצמנו, אני מסתכל על כל התקשורת וכל הדברים, שפעמים באמת דברי הבל שכותבים שם, כאילו עכשיו אנחנו ישראל זה תלוי בנו, מה בעיה? בואו נבקש את כל החטופים, ואחרי זה נחזור להילחם, זה לא בדיוק עובד ככה, חמאס לא מטומטמים. והם לא מקשים, הם מקשים עלינו מאוד, הם לא יעשו מה שמתאים לנו. אני מתקשה לראות איך אנחנו מביאים אותם למקום, שהם יעשו מה שאנחנו רוצים, בלי להכות אותם בצורה מאוד מאוד, מאוד מאוד קשה, ובתוך התהליך הזה, יש כמובן חשיבה על איראן. ואם אני צריך לתת לכם רגע, זה כיוון כללי, מה יהיה בשנה הקרובה, אפרופו מפגש נתניהו-טראמפ, הולך להיות דברים גדולים מאוד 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 בשנה הקרובה. השנה הקרובה תהיה שנת הכרעת הציר השיעי. השנה שבה נצטרך להכריע את האיראנים, את האיום הגרעין, ולהקריס את הציר הזה. וזה משהו שישראל וארצות הברית עובדים עליו. השנה הזאת תהיה שנה של הסכמי שלום. יהיה שנה של נורמליזציה עם סעודיה, וזה לא רק סעודיה. זה נורמליזציה עם כל העולם המוסלמי, הסוני, זה אינדונזיה, אולי מלזיה, פקיסטן, אומן, זה חזית אדירה, מערבית, ישראלית, סונית, שצריכה לעמוד חזק אל מול החזית הסינית, רוסית, איראנית, ומול הדאעש, טורקיה, קטר, כל החבר'ה האלה, גם מול הציר השיעי וגם מול הציר הסוני הרדיקלי, לייצר פה חזית שגם תייצר פה פריחה כלכלית מאוד מאוד גדולה, כי כשהחזית הזאת תקום, כל הסחר העולמי יעבור דרך ישראל, יהיה פה פריחה מאוד גדולה, ויהיה פה בשנתיים הקרובות גם שיח על החזון של הסכסוך הזה, ובתוך השיח הזה יהיה ריבונות. יהיה ריבונות בבקעה, יהיה ריבונות בהתיישבות, בחלקים גדולים משטחי C. זאת אומרת, אנחנו נכנסים לשנתיים אולי הכי משמעותיות שהיו לנו בעשורים האחרונים, שיעצבו את העתיד שלנו לדורות. ואני חייב להגיד לכם, למרות כל הסיפור שסיפרתי לכם בהתחלה, וכל התסכול שלי מקבלת ההחלטות הלא פשוטה שהייתה במדינה הזאת במשך הרבה מאוד זמן, אני מאוד מאוד אופטימי. אני חושב שקודם כל אנחנו יכולים לנצח באופן מכריע את המלחמה הזאת. אני חושב שאם לפני 2-3 הכוכבים הסתדרו לאויבים שלנו, עכשיו הכוכבים מסתדרים לנו ונותנים לנו הזדמנות גדולה, ואני אומר לכם את הדבר הבא, כגודל הניצחון וכגודל ההכרעה שמדינת ישראל בשנה הקרובה מסוגלת להביא במלחמה הזאת, כגודל הניצחון, ככה יהיה תור הזהב של מדינת ישראל והעם היהודי ביום שאחרי. ביום שאחרי יהיה פה הסכמי שלום, ויהיה פה כלכלה פורחת, ויהיה פה עלייה המונית לישראל, ויהיה פה ילודה, בייבי בום. מחכה לנו הרבה מאוד דברים מעבר לפינה. צריך לעשות רק דבר אחד, להיות מאוחדים ולהתמקד בדבר אחד, לנצח את המלחמה הזאת. תודה רבה. יש שאלות? למה אתם קמים? נשמע מה זה נגמר? וואו! מישהו יש לו שאלה? בבקשה. יש מוקד אחד שהוא עדיין לא מטופל לפי מה שאומר. כן, יש מוקד אחד שלא מטופל, כן? והוא אינדוקטרינציה של קציני צה"ל. כן. רגע, אני בוגר מב"ד. אני בוגר המכללה לביטחון. איזה מחזור?
עד 2001. כן. אני בוגר מב"ל בשנת 2001. הצוות שהיה שם גרם לכך שעל ציונות דיבר גדעון לוי, על היסטוריה שלנו יהודי באלף בית יהושע, זיכרונו לברכה, אדם בכל אופן צריך לכבד אותו. בקיצור. כן, השאלה ברורה. אז אני יכול להגיד, למשל, לא ציינתי את זה, אבל אחד הדברים שתנועת הביטחוניסטים עושה השנה, מצד אחד אנחנו מתעסקים עם מכינות וצעירים, מצד שני אנחנו בונים תוכנית מנהיגות לבכירים במערכת הביטחון. כן, צריך לעשות שינויים, אני חושב שגם הצבא מבין את זה, אני יכול להגיד שאני חושב שהרמטכ"ל החדש מבין את זה טוב מאוד. ה7 באוקטובר בסופו של דבר זה נקודה בזמן ששינתה את הכל, שינתה גם את צה"ל, משנה את צה"ל, אנחנו נראה את זה לדעתי גם במינויים שהרמטכ"ל החדש יעשה, וללא ספק אנחנו צריכים לעקוב מקרוב אחרי זה שאנחנו מגדלים פה דור של מפקדים נחושים, ערכיים, ציוניים, שרוצים לנסח, שחושבים מחוץ לקופסה, שהם דעתנים ולא קונפורמיסטים. אנחנו צריכים דור אחר של קצינים, אני חושב שיש אותו, יש לנו עם נפלא, יש לנו קצונה נהדרת, צריך פשוט לקדם את האנשים הנכונים. שאלה. רציתי לדעת אם אתה אופטימי, כמו שאתה אופטימי, אמרת אתה אופטימי, גם לגבי יהודה ושומרון, כי ראינו שאנחנו יושבים... כן, אני אמרתי שליהודה ושומרון, אני חושב שהאירוע הזה של טראמפ הסתיים עם ריבונות בבקעה ובהתיישבות ביהודה ושומרון, ואני חושב שמדינת ישראל תרצה לדחוף כמה שיותר, לכמה שיותר ריבונות, לצד, דרך אגב, ממשל עצמי פלסטיני באזורים שבהם הם שולטים. אני לא עשיתי פה הרצאה על פתרונות מדיניים, כי זה היה מעריך עוד יותר בהרבה, אבל אני אגיד עיקרון אחד פשוט, צרכי הביטחון הלאומי שלנו הם ברזל, אי אפשר לשחק עם העניין שאנחנו צריכים לשבת על הערים, יהודה ושומרון, גם מבחינה ביטחונית, גם מבחינה רוחנית, בסוף מדינת ישראל, כל הארץ הזאת, ארץ ישראל, מהים לירדן, או כמו שהחבר'ה אוהבים להגיד, from the river to the sea, זה אותו מרחק דרך אגב, לא משנה אם אתה אומר את זה באנגלית, מה הרוחב של ארץ ישראל? חבר'ה, הרוחב של ארץ ישראל זה 70 קילומטר, אוקיי? זה 15 קילומטר חוף, זה בערך 10 קילומטר בקעה, כל השאר זה יהודה ושומרון. אם אני צריך להגדיר טופוגרפית מה זה ארץ ישראל, זה יהודה ושומרון עם קצת שוליים. בסדר? כל הארץ שלנו זה יהודה ושומרון. ולכן, אם אני לוקח מפה של ארץ ישראל, מוחק את השם ישראל, בסדר? כדי שלא יהיה פה בייס, לוקח פשוט את המפה הטופוגרפית של ארץ ישראל, את ה-70 קילומטר המסכנים האלה, מביא אותם לווסט פוינט, לבית ספר לקצינים ביפן, בטורקיה, לא משנה איפה. מראה את זה לצוער ואומר לו תגן. מה תוך דקה כל קצין בעולם יגיד? אם רוצים להגן על זה, איפה צריך להיות? על הערים. אין אופציה לא להיות על הערים. עכשיו השאלה, איך אתה מגשר על זה? הרי בסוף שאלת השאלות, ועל זה כתבתי 4 פתרונות שונים לסכסוך הישראלי-פלסטיני. השאלה איך אתה מגשר על שני המאוויים הכי גדולים שנמצאים בחברה הישראלית. מצד אחד, להיות בטוחים ומשגשגים, מרחב מחיה ומקום שבאמת יהיה בטוח, ומצד שני לא לספח את כל הפלסטינים האלה ולמצוא פתרון לאיך הם מנהלים את עצמם בלי שנספח אותם. יש לזה המון פתרונות מסיבה מאוד פשוטה, שבעוד שהעולם הביטחוני הוא מאוד קשיח, עם זה אי אפשר לשחק, העולם המדיני הוא אינסוף גמישות. אתן לכם דוגמה, כמה מדינות יש באיטליה? מדינות אמיתיות שמוכרות באו"ם. יש איטליה, נכון? ותיקן, סן מרינו. 3 מדינות במדינה אחת. עכשיו תבינו, ותיקן זה מדינה לכל דבר ועניין. זו מדינה מוכרת באו"ם. זו מדינה בגודל של שכונה, בתוך עיר בירה של מדינה אחרת, וזו מדינה. תבינו כמה העולם המדיני הוא גם מסן מרינו, לא היינו שומעים עליה, לא היה אירוויזיון, או כדורגל, זו מדינה, עיר מדינה, מוקפת 360 מעלות איטליה. בסדר? שאלתי, אני נאמתי כמה פעמים בפרלמנט האיטלקי לאחרונה, שאלתי חבר פרלמנט איטלקי, אמרתי לו, תגיד, אם תושב סן מרינו רוצה להיות אזרח איטליה, כן, הם מוקפים 360 מעלות איטליה, מה הוא צריך לעשות? הוא מסתכל עליי בשוק, הוא אומר לי, אמיר, אני לא מבין את השאלה, זה כמו שאתה, אמיר אביבי, תרצה להיות אזרח איטליה, אז מה זאת אומרת? צריך לעבור את כל התהליך. אז העסק הזה מאוד גמיש, אנחנו חקרנו 66 מדינות וטריטוריות,
שכולן עם ריבונות מופחתת, יש מודל הולנדי, מודל בריטי, מודל אמריקאי, יש מלא פתרונות, אבל הדבר אולי הכי חשוב שאני אגיד לכם היום, אפרופו איך לחשוב על הדברים האלה, בסדר? עזבו רגע את הפתרונות, איך לחשוב עליהם בכלל. בגרסה הראשונה של הספר שלי כתבתי משפט מאחורה, בכריכה, שאומר את הדבר הבא, הוויכוח הקלאסי בין שני ישראלים, זה ויכוח על הפתרון הנכון לבעיה שמעולם לא הגדירו ומעולם לא הסכימו עליה. עכשיו שואלים אותי מה הפתרון, אני אשאל אתכם מה הבעיה בכלל, איזה בעיה אתם רוצים לפתור? אני אומר לכם את האמת, אנחנו לא מסכימים על הבעיה, אז איך אפשר לדבר על פתרון? אני אומר לכם שכדי לגשת לפתרונות, אתם צריכים לעבור את התהליך הבא. אחד, להיות סגורים על הערכים שלכם, אתם לא, אין מה להתקדם לפני שאנחנו סגורים שאנחנו עם ישראל וזה ארץ ישראל. בסדר? זה נקודת ההתחלה, כי אם אתם פתאום מוצאים את עצמכם, מתווכחים עם מישהו שבכלל אפילו לא מכיר בזכויות הלאומיות שלנו, אז פה נגמר הוויכוח בכלל. השלב הבא, נניח הסכמנו כולנו שאנחנו עם ישראל וזה ארץ ישראל, השלב הבא זה לענות על השאלה, מה צריך כדי שנהיה בטוחים? מה התנאים שנדרשים כדי שנהיה קיימים? אתה לא יכול להתחיל לדבר על מישהו אחר, אם אתה לא יודע להגדיר לעצמך את הקווים האדומים שלך, בסדר? אנחנו לא עושים את זה, אין לנו קווים אדומים, אז אנחנו מגיעים למשא ומתן שהוא לא נורמלי. בואו נגדיר מה צריך כדי שנהיה קיימים לפני שאנחנו הולכים לדבר עם מישהו אחר. אחרי זה, תחשבו טוב טוב, לנסח נכון, מה הבעיה שאתם רוצים לפתור. מה אתם רוצים לפתור? מה הבעיה? אני מבחינתי, הייתי אומר, אני מסתכל על שתי בעיות. אחד, איך אני בטוח לנצח, שתיים, איך אני לא מספח 2 מיליון פלסטינים. זה בערך הבעיות, איך אני מוצא להם פתרון, שמצד אחד יעמוד בחוק הבינלאומי, אבל לא יסתור צרכי הביטחון הלאומי שלי. עכשיו, תחשבו איך עושים את זה, יש לזה המון פתרונות, ואז אפשר לדבר על פתרונות. והדבר הכי חשוב שיש לי להגיד על פתרונות, פתרונות זה לא דת. זה לא דת. לא יכול להיות שהגיע לפה איזה בריטי שיקור לפני, לא יודע, כמעט 100 שנה, שהחליט איזה משהו, לא קשור לכלום, כן? וזה הופך להיות איזשהו תורה מסיני, כאילו עכשיו זהו. זה ואין בלתו. תוכנית החלוקה. סליחה? פתרון זה לא דת. אני אומר, וגם אין דבר כזה שלבעיה יש רק פתרון אחד. אני כתבתי 4 פתרונות, לא אחד. יש המון פתרונות, אבל אף אחד מהם לא צריך לבוא על חשבון הקיום שלנו. כן. סימונוביץ', שאלה בבקשה. הניצחונות שלנו בפועל, חוששים לחזור גם לדרום, גם לצפון, והיכולות שלהם לא התבטלו, אולי התמעטו קצת. תראה, אנחנו לא העמקתי בתפיסת הביטחון לאומי, אבל אני אגיד כמה עקרונות בסיסיים שיעזרו לנו לעשות סדר עם העתיד שלנו. אנחנו, אחד, חייבים להיות מסוגלים להגן על עצמנו בכוחות עצמנו, אפרופו התעשיות שלנו שעכשיו מתעצפות אקספוננציאלית, חימושים, אנחנו צריכים שיהיה לנו מסה קריטית, אנחנו חייבים גבולות ברי הגנה, והגבולות ברי הגנה היחידים שיש לנו זה גבולות ארץ ישראל, או יותר מזה, לא פחות מזה. הדבר הנוסף, חייבים מדיניות פרואקטיבית שתיצור מציאות שאין דבר כזה שקמים עוד פעם צבאות טרור על הגבולות שלנו. זה אומר שאתה צריך להיות כל הזמן פרואקטיבי, כל ניסיון מכאן ואילך של חיזבאללה להרים ראש, או של חמאס, או של הסורים, צריך להתקל בכל הזמן פעילות התקפית שלנו. כרגע לבנון היא כמו סוריה, אנחנו פועלים שם חופשי לגמרי בכל מקום, ומוכנים גם להיכנס יבשתית עוד פעם אם נצטרך, אנחנו נכה בהם ונכה בהם עד שהם יישמו את החלטה 1559, שאומרת פירוק המיליציות בלבנון ושינוי מציאות. עכשיו, בתוך התהליך הזה יש גם דברים מסביב שיכולים להשפיע, כמו הקרסת האיום האיראני, תקיפה באיראן, כמו הסכמי שלום אזוריים, כי כשאתה תעשה הסכם שלום אזורי, מערבי, ישראלי, סוני, הסיכוי שמדינה כמו לבנון או עיראק יחליטו שהם רוצים להיות בתוך האירוע הזה, הוא גובר מאוד מאוד, זה כאילו ממגנט, אתה פתאום יוצר חזית גדולה, ואז כדאי להצטרף אליה. זאת אומרת, קוראים פה במקביל כל מיני תהליכים, חלקם זה רמה טקטית של איך אנחנו מתנהגים ליד הגבול, חלקם זה חופש פעולה מעבר, וחלקם בכלל זה תהליכים אזוריים גלובליים, שיכולים לשנות, וכמובן, אני אגיד משהו על החברה הישראלית, פה יכולת שלנו לקיים את כל מה שאמרתי עכשיו. שאנחנו מסתכלים על עצמנו, בהסתכלות ארוכת טווח, מה זה חברת מופת? מה זה אומר להיות פה חברת מופת אחרי המלחמה הזאת? אחד, חברה פה חייבת להיות חברה מגויסת. במדינת ישראל כולם צריכים לשרת. זה לא אופציה לא לשרת. מסלולים כאלה, כולם צריכים לשרת במדינה הזאת. ובסוף צריך לדחוף לזה במגמה מתמשכת עד שזה יקרה, ומתוך האהבה של כולם. אני אוהב את כל עם ישראל.
אני אומר את זה מתוך אהבה גדולה, לא מתוך חס ושלום אי חיבור לאתוס שלנו או לתורה או מה שזה לא יהיה. הדבר השני, תראו, נכון, כולם צריכים לשרת, אבל חברים, אנחנו לא ספרטה, בסדר? זה לא אומה שמקדשת רק כוח. לא קצת אתונה גם, יודעים, דמוקרטיה, מוזיקה, תרבות, יופי, בילויים, הכל בסדר. אז אפשר גם זה וגם זה. אני מחזיק מעצמי לוחם די רציני, אבל אני גם מנגן פסנתר וקלרינט, אני אוהב מוזיקה קלאסית, אני אוהב יין טוב, אני אוהב לטייל, זה לא עומד בסתירה. אז אפשר לקחת קצת מספרטה וקצת מאתונה, אבל קודם כל ולפני הכל פה ירושלים. בלי זה אין לנו עתיד. חיבור לאתוס היהודי ציוני שלנו. זה הבסיס להכל. תודה רבה. זהו, תודה רבה לתת אלוף אמיר אביבי.